אז אני שמח מאוד להיות באביתר. אנחנו נמצאים למעשה בלב ליבה של ארץ ישראל, ממש בלב. אנחנו עם הפנים לכביש, המשכו של כביש 5 שיורד אל בקעת הירדן. אנחנו יכולים לראות פה את המרחבים, שהם מרחבי לב ההר. יכולים לראות את תל ארומה, יש שם דגל של דגל פלסטין שהונף לאחרונה עם תוכנית להקים שם מסגד. תל ארומה, אחד מאתרי המורשת החשובים ביותר, מצודה חשמונאית עתיקה. וכמובן צופים לעבר הר עיבל, שם גם היינו עדים למה שקרה, להרס החומה ההיקפית של מזבח יהושע לפני כ3 חודשים. השטח הוא שטח C, זאת אומרת זה שטח שהוא בריבונות ישראלית. האזור הזה הוא חלק מרצף לאריאל ובעצם לגוש דן, והוא חיוני עבור מדינת ישראל. אני מאוד מקווה שהיישוב הזה יזכה להיות יישוב מפותח, גדול, עם 70 משפחות, והציבור פה הוא ציבור שנותן כוח ומעורר השראה. רוצה לחזק את ידיכם, חזק חזק ומתחזק, בעד עמנו ובעד הרי אלוקנו, וזהו.